שלום דוקטור חיים אסא, שלום דוקטור משה ברנד, שלום תת אלוף בדימוס אמציה חן, שלום משה פייגלין, שלום פרופסור אלישע הס ושלום חברינו החדש, תואר שני בהיסטוריה ופילוסופיה והרבה עיסוקים בתחום של הבאת השלום, בינתיים לא כך הצליח אבל דעות יש לו בנושא הזה אז הוא בטח יביע אותם. אנחנו נפגשים לפגישה השבועית, והשבוע היו הרבה מאוד דברים. היה עניין הצוללות, היה עניין החוק של החרדים, היה כל השאלה הזאת אם בכלל אנחנו מסוגלים להילחם בחיזבאללה, או אם נתחיל להילחם לא יהיה חשמל, ואם לא יהיה חשמל 72 שעות אז לא יהיו פה חיים. כן. זה אני מביא כמובן מהתקשורת, לא אני לא מביע את דעתי. כמובן, הוויכוח על זה, האם ניצחנו בעזה, האם הכרענו בעזה, האם לא ניצחנו, איך ננצח, איך מגדירים את זה ואיך גומרים את כל העניין. אז אני מבקש את תת אלוף אמציה חן להתחיל, ופצי, יש לי בקשה אליך. כן. אל תגיד שוב שאנחנו לא מדברים בנושאי צבא. אנחנו מדברים בנושאים שקשורים השבוע, גם בצבא וגם בדברים אחרים, ורק להזכיר לך, לא רק אתה מדבר על צבא, גם אני מדבר על צבא. הנה, זה מגיע, אולי אלכס במקרה, פצי, בבקשה. ראשית כל אני מוחה, למרות שאני מברך את הסיפור החדש שהצטרף, אני מוחה על עצם הצורך באיזון, בסוגיה כל כך לא רלוונטית כמו הסכם אוסלו. ללכת ולהתווכח על ההסכם, על התפיסה שהביאה להסכם, על אופן מימוש ההסכם, זה בטל בשישים, מיותר לגמרי. אבל הוא חושב שלא מיותר וגם... הוא יכול לחשוב עד מחרתיים. אחרי מלחמה עקובה מדם, אחרי אלפי הרוגים ופצועים, אחרי ששילמנו מחיר עתק בדמים או בדם, יש לפנינו אתגר להבין מה קרה. על זה אני רוצה לדבר. עם כל הכבוד, אני מוכן להבין את האורח החדש בכל אחד אחר אל ביתי, קפה, בוטנים, מוישה, עד, בפירות העונה, ואפשר לדבר גם על אירועים שקרו, אגב, למה רק עושים? מה עם מלחמת כיפור ולקחיה שלא הופכו עד היום? יש די ויותר נושאים שאפשר לדבר עליהם. אצלי, יש לך רק 10 דקות, עברו כבר 2 דקות. בואו ניגש לעניין. יותר מדי לנושא שאני רוצה להעלות. קדימה, פצי. שאני לגופו של שיח אומר כך, העובדה שחלפו 9 חודשים מאז אסון השביעי באוקטובר, לאורכה שילמנו מחיר עתק, כבר אמרתי, של דם ודמים, לא כל שכן נוכח הסיכוי להרחבת הלחימה בזירת לבנון, בזירת סוריה, ירדן, באיו"ש, אפילו בישראל גופה, על אף אלה ולמרות ובכלל. מתקשה מערכת הביטחון בצה"ל בראשה להעמיד לעצמה, לממסד המדיני ולציבור, הסבר הגיוני לפשר האסון, וחשוב פי אלף, לצד קווי פעולה לסיכול הישנותו. מנגד, הרבה כתוצאה מתרומת השנאה במחנה רלב לביביסטים, ללא ספק, השנאה הזו מסיכה, ועוד איך מסיכה, את דעת הממסד הפוליטי, את דעת התקשורת והציבור, מאותם ליקויים וכשלים שבגינה מתרחש האסון. גם אם נכיר בתרומת הרדידות בהבנת צבא, אתה מבין אורי, זה המשפט מיועד אליך, המרתיעה רבים וטובים להתמודד מול ברי סמכה, בסוגיות נוסח המתקפה בטור לעומת מתקפה בשלושה מאמצים, אזי לשיח הענייני חשיבותם
של אותם נושאים בתהילה ב-60, לעומת, הנה דוגמה, עובדת קריסתם של כל מנגנוני הביקורת והבקרה, בממסד ובכלל אלה מערכות התקשורת הכתובה, הרדיו, הטלוויזיה והרשתות, כדי כך שלמעט קומץ של משוגעים, ואני מתכוון קומץ לפחות משלושה, שיתריעו השכם והערב בכל ובכתב על כך שאין לנו צבא. קראתי היום על חוסר שביעות רצון במטכ"ל ממנויה של מזכירת הפיקוד העליון לאחראית על ריכוז פעולות התחקיר והפקת לקחי המלחמה האחרונה. פרט לכך שהקטינה מתוקף, שג יודע למה, תעלה לדרגת אלם, יש בעצם המינוי הוכחה, כי עד היום לא הפנימו בצה"ל, כיצד ראוי לקיים תחקירים, שלב הכרחי לזיהוי לקח, פגיעתו להפקה, תכנון הליכי הפקתו, תקצובו, בקרה צמודה להליכי הפקה עצמה, ולאופן יישומם בקרה ובכלל. רבותיי, מתפספס פה אירוע בלתי נשלט, בלתי מתוכנן, אבל חשוב מפז. הנה, גמרתי. דוקטור חיים אסא, בבקשה, 10 דקות. לכל היותר, אתה יכול גם פחות. 10 דקות לכל היותר, אתה יכול פחות. האמת שלא הייתי פה שבועיים. פתאום זה חסר לי. אבל הקשבתי קצת מני למפגש האחרון. מה מחייכת עדנה? אני נשמע יותר טוב מאשר בשבועיים האחרון. וולקאם בק, התגעגענו אליך, וולקאם בק. אולי רק את, אני חושב שהשאר לא כל כך. אי אפשר בלעדיך, חיים, אי אפשר בלעדיך. נגד מי, עם מי נריב אם לא תהיה פה? אז אני בעד המריבה הזאת. אני אגיד אליה כמה מילים. אבל אני אגיד את זה בצורה בוטה, כי אחרת זה לא יהיה מובן. כלומר, מה שהבנתי מהדיון הקודם שהיה בפאנל הזה, זה שבעצם אוסלו זה איזשהו סיפור פוסט-מודרני, של אנשים שאיבדו את הצביון הלאומי שלהם. אני חושב שאני כמעט מצטט את מה שנאמר, ובעצם, ובאיזשהו מעשה קסם, זה כאילו מתחבר לשביעי באוקטובר. אז אני רוצה להגיד את הדבר הבא. מה שהרס את המדינה הזאת, זה לא אוסלו, אלא זה רצח רבין. ומי שלא מבין את זה, אני מוכן להסביר לו את זה, אולי לא ב10 דקות האלה, אבל אולי ב10 דקות הבאות. בדיון הבא, אם אני אהיה בריא. בכל אופן, רצח רבין היה מעשה משיחיסטי לאומני, ואפשר להעמיד את זה, מי שרוצה להעמיד את זה בצורה כזאת, של הדיון הזה בין הליברליזם, או אני נקרא לזה, כמו שקראו לזה, אני לא אומר שמות, אתם מבינים, אני לא רוצה פה לריב אישית עם אף אחד, כי ההפך, אני מאוד מכבד את מי שאמר את הדברים האלה. הליברליזם הזה לעומת הלאומיות, אני ברור לי באיזה צד אני נמצא, ואני חושב שלא מדובר על לאומיות, אלא מדובר על משיחיות לאומנית, שרק הסריבה את, בהיסטוריה הישראלית, היהודית, או whatever, רק רע יצא ממנו. ואני לא כך מבין, למה זה ממשיך להיות? למה המשיחיות הלאומנית הזאת, או הלאומנות המשיחית הזאת, למה היא בכלל מחזיקה מים? איך אפשר ש-15, 7 מיליון יהודים ילחמו בקרוב לחצי מיליארד מוסלמים, בטח במלחמת דת? איך אפשר לעמוד בזה? אני לא מבין. למה זה צריך ללכת לשם?
אני חושב שאני מסכם את העניין הזה קצר, כי אני רוצה לעבור לנושא הבא. מה שהרס את החברה הישראלית, את מדינת ישראל, ויכול להיות שהרס אותה, זה רצח רבין. מה שלא הרס אותה, זה הסכם אוסלו, שלא קרה. קרו חלקים ממנו, היה תהליך שהתחיל, לא נגמר. לצערי הרב, הוא לא נחתם, והדבר הכי חשוב שהיה צריך לקרות, לא קרה, כולכם לא מכירים אותו, לדעתי, זה השילוב של החמאס בתוך המערכת הפוליטית בשנת 96, זו הייתה הכוונה אגב, וזה לא קרה, כי שמעון פרס לא נתן לזה לקרות, ואני לא אכנס לזה עכשיו. היו הרבה טעויות בתהליך אוסלו, גם של רבין, גם של פרס בהמשך, אבל לבוא ולהגיד שבגלל תהליך אוסלו, תהליך אוסלו מציין את אותה חולשת דעת לכאורה שהציגו פה, זה ממש לא לעניין, זה לא נכון, זו טעות. מה שכן נכון, זה הרצח של רבין, שהמשיחיסטי לאומני, ויכול להיות שהוא הרס אותנו. אולי גם רצח רבין לא היה? בוא נמשיך. בוא נניח שהוא היה, אחר כך נתווכח אם הוא היה או לא היה. לא, לא היה. אפשר להגיד משהו פגלין, בתורך תגיב. כן, חיים. בהנחה שהוא כן קרה, הוא הרס אותנו. הרצח הזה. עכשיו, לגבי מה שאמר פצי, אני איתו לגמרי, אני חושב שישראל צריכה שיקום all out. אני עובר נושא, כן? היא צריכה שיקום, היא לא צריכה שיקום, היא צריכה שינוי מהותי, אתה טורקי, תרבותי, בכל הקשר, ברמה המיידית, אני יודע שפה חלק לא מסכימים לזה, זה מאוד, מאוד קשה לעשות את זה, אני לא יודע מי יכול לעשות את זה בכלל, לא רק מבחינה פוליטית, מי יכול לחשוב על איך, מהו הדבר הבא שצריך לעשות, כי זה שביבי ילך הביתה, אני לא חושב שזה יפתור את ה... זה לא לעשות הקרוב חמוץ, מה שנקרא, אם כבר משתמשים במושגים צבאיים, זה לא יפתור את הבעיה. זה אולי יקל קצת. זה שהמשיחיסטים ילכו הביתה, גם אני לא בטוח. אנחנו צריכים פה שינוי מהותי. עכשיו, מי שיעשה את השינוי המהותי הזה, אנחנו לא יודעים. אני חושב שזיהיתי, פה אני מסיים, מחלה מאוד קשה לציבור הישראלי. אני חושב שעשיתי איזשהו זיהוי די מעניין, די ייחודי. אני לא בטוח שהוא נכון, אבל אני כמעט בטוח שהוא נכון. הציבור הישראלי ברובו אוהב לשמר את מה שקורה. זו מחלה. כלומר, אם יש איזושהי אירוע, מערכה, מלחמת יום כיפור, משהו אחר, לא משנה, ונוצרת איזושהי סיטואציה או מצב, הישראלים לא אוהבים לחשוב קדימה. לא אוהבים, אוקיי, התנאים עלולים להשתנות, אני צריך עכשיו לחשוב איך אני מתמודד עם דברים שהשתנו. איך אני בונה מערכת הרבה יותר יציבה, הרבה יותר נכונה, מה שאין לנו. ההפך, משמרים את הקיים, ואני חושב שזו המחלה שלנו, של כולנו. אנחנו רוצים, איך אומרים, מה שהגענו אליו, so far, so good, לשמר אותו, ומפה זו הבנתה שממנה קופצים קדימה. כסף, הייטק, בטיח, כל מיני מעצמות, כל מיני מילים שאנחנו רואים היום שאין להן שחר. אני חושב שכדאי לדון בנושא מעלה, לברר למה זה קורה לנו, אני חושב שזה קשור באמת לעולם של אתמול, אפרופו סטפן צווייג, העולם של אתמול פירושו, אני מתכוון, הגעגועים לאירופה. אני חושב שפה באמת אפשר להאשים אותנו, אני גם בתוך זה, את כולנו, את הרצון אז להיות דנמרק, להיות פינלנד, כשאנחנו רחוקים מזה, כשאנחנו לא בתנאים של משלים לזה, אנחנו משתדלים תמיד
לבשל את התנאים שנוצרו, להפוך אותם בכוח כמעט למשהו שאנחנו רוצים להיות כמוהו. אנחנו אף פעם לא רצינו להיות אנחנו. ואני חושב שזו הבעיה המרכזית, ומעניין, אני מאוד מתעניין בשאלה למה. למה אנחנו לא רוצים להיות מה שאנחנו? זו השאלה הבאה. אגב, אני מתפלא עליך שאתה לא מסתכל על הרקע של התמונה שלי. יש עקרון השרידות, ואתה בא ואומר שאתה לא מבין. אתה הרי יודע שהשרידות היא הדבר שמשפיע על התנהגות האנשים. טוב, משה פייגלין, בבקשה. טוב, אני רוצה להתחיל דווקא מ... אני אומר אמירה אחת קצרה לגבי המלחמה שמעולם לא החלה לטענתי, ואז אני רוצה להתייחס לכמה דברים שנאמרו כאן. תראו, הסיבה לכך שאנחנו נמצאים בהפסד מתגלגל, ואתה דיברת על כך אורי, ואני בהחלט מסכים איתך, היא נורא פשוטה. משום שבתוך המשוואה הצהלית, עקרון הכיבוש לא נמצא. כדי לנצח במלחמה הזאת, צריך לכבוש את השטח ולהתיישב בו, לגרש את האויב ולהתיישב בו, בדיוק כפי שעשינו ב-48. אין הגדרה אחרת לניצחון. בוודאי לא כשמדובר על חבל ארץ, שנמצא בוויכוח. אם מדובר באיזה סכסוך של מעצמה על מקורות הנפט שלה, או איזשהו אינטרס בקצה השני של העולם, אולי אפשר למצוא הגדרות אחרות לניצחון. אבל כשצד אחד אומר, from the river to the sea, אוקיי? הוא צודק. יש פה ויכוח טריטוריאלי למי שייך את הארץ הזאת. From the river to the sea, it is either you or me. מה שאמרו לנו, פראי האדם העזתיים, ואני בשום אופן לא אומר חמאס, ולא אומר נוחבה, עזה. מה שעזה, הקיבוץ המשותף הזה של פראי האדם העזתיים, והוא יהיה פרא אדם, כך נאמר על ישמעאל, הפיראות הזו יצאה בתצורה האסלאמו-נאצית הברורה ביותר בשביעי באוקטובר, והראתה את פרצופה. מי שחושב, שיש מקום לזוועה הזאת, לדור בכפיפה אחת לצידנו, הוא לא סתם שוגה באשליות, זה משהו עוד הרבה הרבה יותר, איך נגדיר את זה, חמור מזה. אוקיי? נעצור כאן. אז מכיוון שאת השביעי באוקטובר פגשה מנהיגות, קודם כל צבאית, קודם כל ביטחונית, ששובטה לתפקידה כלפי מעלה אל כל תפקידי הביטחון בישראל, על יסוד נאמנות מוחלטת לרעיונות העבעים שהובאו כאן קודם לכן, ושהוליכו את הסכמי אוסלו, המנהיגות הצבאית, וכמובן גם האזרחית, משמאל ומימין כאחד, אני לא פותר פה מאחריות בשום אופן את הצד הימני של המפה, בשום אופן, כולם באותו ראש, ראש הממשלה נתניהו תבול לחלוטין בתוך אותה תודעה אוסלואית גם כן, ובכן, המנהיגות הכללית הזאת, המנהיגות האוסלואית הרחבה הזו, היא שאליה התגלגל האתגר הגדול, של אסון השביעי באוקטובר, והיא לא יכולה הייתה להתמודד איתו מחוץ לתודעה האוסלואידית הזאת, ולכן הרעיון של כיבוש עזה, גירוש האויב והשבת הריבונות וההתיישבות היהודית במקום, בכלל לא נמצא במעטפת החזון והחלום של המנהיגות הזאת, על כל אגפיה, ולכן מדינת ישראל לא מסוגלת לנצח את המלחמה הזאת. זה כבר לא בעיה רק של צה"ל, שכמובן צריך להתייעל ולהפיק לקחים אופרטיביים וכל השטויות שנעשו. אבל יש כאן משהו הרבה יותר רחב, מכיוון שהפיקוד הבכיר של הצבא, משועבד כולו לעניין הזה גם כן, ניצחון אינו בר השגה, רק תבוסה מתגלגלת, משום שבלי כיבוש, כפי שהסברתי, לא ייתכן ניצחון. אז זאת הנקודה הראשונה.
ואני רוצה לדבר על הנקודה השנייה. פצי מדבר על כך שאין תחקירים. אני אומר לך, פצי, מדוע אין תחקיר? זה נורא נורא פשוט. הרי כל בר דעת מבין שהפושעים הללו, שצריכים עכשיו היו לשבת בכלא, כן? אני מדבר על הרצי הלוי, אני מדבר על אהרון חליבה, אני מדבר על מפקד אוגדת עזה, מדובר בפושעים. מדובר באנשים שזרקו לעזאזל את המפתחות של ביטחון ישראל שהופקד בידם, ונתנו להזוועה הזו להתחולל. הרי כל מהנדס שמקבל כסף כדי לדאוג שהבית יהיה בטיחותי, וזה נופל לך על הראש, נכנס לכלא אם זה נופל לך על הראש. אז האנשים הזו שלא הם מסוגלים לייצר את הביטחון הבסיסי ביותר, וזה עוד הרבה הרבה יותר חמור מזה, כמות ההפקרות ששם התחוללה, דבר ראשון, הם צריכים ללכת הביתה למעצר בית. באותו, בשמיני לאוקטובר, בשביעי לאוקטובר, כפי שארצות הברית ידעה לשלוח את הגנרל האחראי על נמל הפנינים, ואת אלוף פיקוד האוקיינוס השקט. באותו יום הלכו הביתה. מה השאלה בכלל? אז הם אחרי 9 חודשים, לא רק שנשארו בתפקידם, אלא גם ממנים את הבאים אחריהם. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שהזנב, זה כבר לא, צהל הוא כבר לא הזנב שמקשקש בכלב. צהל ומערכת הביטחון, היא הכלב, אנחנו הזנב. במילים פשוטות, מדינת ישראל נשלטת לחלוטין על ידי מערכת הביטחון שלה. אין לעם באמצעות נבחרה ואת היכולת להעיף אותם הביתה. זה כל מה שזה אומר. יש כאן כוחות שמשתמשים בצבא, והצבא הוא חלק מהם, אבל אני מדבר על וושינגטון, חברים. הריבונות הישראלית לא קיימת למעשה. מאחורי גבינו מערכת הביטחון הוריד את הדגל והניף את הדגל האמריקאי במשך 20 השנים האחרונות. זה מה שקרה. אני לא אפרט כי אין לי את הזמן, אבל עצם העובדה שהחבר'ה האלה ממשיכים לנהל פה את העניינים הביטחוניים, מידע על כל מה שאמרתי עכשיו, לא צריך הרבה להבין. זה אחד ועוד אחד מאוד מאוד פשוט. אז זה לעניין התחקיר. בוא נעצור פה, עברו 10 דקות. וואה. תגיד לי, אלכס. הזמן עובר מהר כשנהנים. אלכס, שלחתי לך הקלטה, כן? קיבלת. אני מקליט. אוקיי, בסדר. עדנה, בבקשה. ערב טוב, אני באמת שמחה לראות את חיים, וברוך רופא חולים. תראו, המציאות כל כך מורכבת, שהניסיון להציג אותה באמירות פשוטות, מבחינתי לוקחת אותי ישר לקרל פופר, ואולי לתקלה הגדולה, שהמלחמה פרצה בגלל שאנחנו לא הפרחנו את כל ההנחות העבודה שעליהם נשענו, שבראשה כמובן הנחת העבודה שהחמאס מורתע. אין לנו תרבות של הפרחה, שזה מה שלמדנו מפופר. יש לנו תרבות שכל אחד עסוק בלחפש הוכחות לצדקת הדרך שלו, ומאמין בצדקת הדרך שלו ובטוח שהוא לא טועה, וזה תקלה במציאות מורכבת. אני צריכה להגיד שיש נאיביות גם בימין וגם בשמאל. אני מסכימה שאנחנו נאבקים על אותה ארץ. וזה נכון מאז שהגענו לכאן. אז אין שום דבר חדש מהרגע הראשון. אני תמיד חוזרת ומזכירה את חברון, אני מזכירה גם את תל חי. נו באמת, מה אנחנו? אנחנו יודעים שלא רצו אותנו כאן מהרגע הראשון. אז מה חדש? אז הנאיביות בשמאל, בעיניי, היא שאם נהיה טובים ונחמדים ונושיט יד לשלום, אז יהיה שלום. אני הייתי בצד הזה. מבחינתי,
אוסלו שבר אותי. ויותר גרוע, קמפ דיוויד, כשאהוד ברק היה מוכן כבר לתת הכל. אז אני חיה כן בעולם של הפקת לקחים, ומשנה את דעתי כל הזמן. אני בבטן, בזמן ההתנתקות, הרגשתי שמשהו לא בסדר, אבל לא הרשיתי לעצמי להודות בפני עצמי שזו טעות. אבל בדיעבד זה בוודאי טעות. אחרי השבעה באוקטובר בוודאי טעות. אני חושבת שיש נאיביות גם בימין. עם כל הכבוד לכתבי הקודש שלנו, למורשת שלנו, שאני מצרה על זה שלא ממשיכים להנחיל אותה כמו שצריך גם בחינוך הממלכתי, בהחלט מצרה על זה, אבל בגלל שאברהם אבינו הבטיח לנו בברית בין הבתרים את הארץ הזאת, זה לא מחזיק מים במציאות מורכבת שבה יש אחרים שיש להם צרכים ואינטרסים והיסטוריה אולי לא של אלפי שנים, אבל היסטוריה של מאות שנים של חיים במרחב הזה. אז גם את זה צריך לקחת בחשבון. עכשיו, העניין של לדבר על כיבוש, יש בו מידה מסוימת של אמת היסטורית, כי אחד הדברים כשיהודים אומרים אנחנו כובשים והולכים עוד לפרסם דברים נגדנו בעיתונות זרה, שזה נורא בעיניי, קודם כל אנחנו צריכים לאהוב את עצמנו גם אם יש בינינו חילוקי דעות, אבל סליחה, אנחנו כבשנו את יפו, אז צריך לפנות את יפו. כבשנו את שחמונס, אז נפנה את שחמונס. כבשנו את צמח, אז נפנה את צמח. אז למה זה לא כיבוש, ומה שכבשנו ב-67 זה כן כיבוש? אני לא מצליחה להבין. אז בואו נודה שהגענו לאיזשהו מקום של סטטוס קוו ב-48 או ב-49, עם הסכמי הפסקת האש או שביתת הנשק, מה שקראו לזה אז, והמשיכו לתקוף אותנו, כן, גם מרצועת עזה, ברור מה. עם הסיפור של נחל עוז ב-70 שנה, והנאום של דיין לזכרו של רוטברג, כולנו קוראים, שומעים כל הזמן. אז כל הזמן צנעו אותנו וימשיכו לסנוע אותנו, וזה קושי ולא בעיה. והשאלה היא איך חיים עם הקושי הזה. בלי נאיביות, לא משמאל ולא מימין. בקטע השמאלי אגב של המפה, איך אפשר לדבר היום? אני דיברתי על שתי מדינות לשני עמים אחרי 67. ואני כעסתי אפילו שהלכו להתנחל, כי היה לי ברור שאז מאבדים את האופציה להשתמש בזה כקלף מיקוח במסע ומתן. אבל כאמור, שיניתי את דעתי. אבל היום, כשחצי מיליון יהודים חיים ביהודה ושומרון, או במה שקראו אז הגדה המערבית, איך בדיוק נסדר שתי מדינות לשני עמים? לא ברור לי הדבר הזה. אני אשמח שמישהו יחכים אותי, אני אשמח גם לשנות את דעתי. אז אם אני מסכמת כי הזמן רץ, ואני לא רוצה להאריך, אז בלי נאיביות בבקשה בימין, בלי נאיביות בשמאל, אלא להסתכל למציאות בעיניים וללמוד לחיות איתה. והדרך לחיות איתה זה באמת כל הזמן לאתר הזדמנויות לשיתופי פעולה מצד אחד, ומצד שני, להיות עירניים לאיומים נוראים. אני עד לרגע זה לא מצליחה להבין איך במשך עשרות שנים נבנה מה שנבנה בעזה, ואנחנו לא ידענו. זה לא סביר בעיניי.
ולכן הכאב של פאצי הוא גם כאב שלי. אני לא מבינה איך זה קרה לנו. וברור לי שבאיזשהו מקום, אלה שיודעים איך זה קרה לנו, עסוקים עכשיו בלטייח את זה, ולהכין את, את כל הכיסויים הדרושים, ולכן אתם יודעים שאני לא מאמינה בוועדות חקירה, ואני גם לא מאמינה בתחקירים, כי לא יצרנו שום סביבה מוגנת שמאפשרת לאנשים לומר את האמת. אז חבל לי על הזמן. אני לכם מבטיחה דבר אחד, כשאני מדברת כאן, אולי אני טועה, אבל אני אומרת את האמת, בדם ליבי, עד כאן. משה ברנד, בבקשה. אוקיי, אני מבקש להתחיל דווקא עם, עם משה פייגלין, עם משה השני. אנחנו דיברנו היום, שוחחנו היום קצת, ואני מודה שאני, ששמעתי את מה שאתה אומר, אני נבוך לחלוטין. אתה דיברת שמה שצריך לעשות, שמעתי כל מה שאתה אמרת, לכבוש את הרצועה ולגרש, זה לא נמצא בספר שלך. בספר שלך, ההצעה שלך היא להציע את אופציית האזרוח. מאיפה נכנס העניין הזה של לגרש? זה נכון, ואני מסכים, והמילה חסרה בהרצאה שלך, זה המילה סיפוח. לא אמרת את זה. אמרת לכבוש, אמרת לגרש, לא אמרת סיפוח. לא, לזה הכוונתי. אני יודע למה אתה לא אומר, אני חוזר. לא, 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 לכך התכוונתי. לכך התכוונתי. כן, אבל בספר שלך, אני היום עברתי על כל הזמן שאני מכיל את מה שאמרנו שאני צריך להכין, והרצתי את מה שעשית שם, הוא אומר שצריך להציע להם את אופציית האזרוח. ועכשיו אתה מדבר על גירוש? לא, אני אענה לך בפשטות. כן? בפשטות. הספר הזה נכתב לסיטואציה שבה היינו לפני השביעי באוקטובר. אז אתה חוזר בך, בסדר, אז זה לא התוכנית אני שלך. אני לא חוזר בי, גם אם יהודה ושומרון יתחילו להילחם בי, אז את האויב אני אצטרך לגרש. כן, כן, אבל לא, רגע, אתה חושב שזה מחבלי... אתה אמרת האויב, תראה, אתה אמרת שהאויב הוא מחבלי הנוח, אתה מציע לשם... לא, לא, אני רוצה להתווכח איתו, זה חשוב לי, זה חשוב לי. חשוב? אתה אמרת שהאויב הוא כולם. תסלח לי, לגרש את כולם. מי שפתח... לא, אז אין אופציה, בסדר, אז עזוב, אז אני... אתה חוזר, מבחינתי התוכנית כאילו לא נכתבה. לא נכתבה. אוקיי, אז אני לא יודע, לא חשוב. נחזור כרגע לזה. אני חושב ששורש הבעיה היא באמת בה, שלא ניתנה הוראה לכבוש את הרצועה, אבל הסיבה שלא נותנים לכבוש את הרצועה, שהצבא מתנגד לכיבוש, אני חוזר על זה כל הזמן. זה לא יכול להיגמר שם. זה צריך להיגמר בסיפוח. הרצועה צריכה להיות שטח ישראלי. לא, אבל, לא, אבל, שמע, אם אתה מתכוון עכשיו, אם זו תוכנית, ללכת ולגרש מאות אלפי אנשים, אף אחד לא יהיה שם, וגם אני לא יהיה שם, זה פשוט לא רציני. זה לא רציני כתוכנית, זה לא רציני כתוכנית, זה לא רציני כמשהו שאתה יכול לבוא לקהילה הבינלאומית, ואני לא עבד של הקהילה הבינלאומית. אני לא אוהב את, ואם אתה רוצה לחזור על זה, אם הוא ידע שמון דופך את זה, לא עוד יותר לא רציני. לא, אתה פשוט מערבב בין מלחמה לשלום, זה הכל. לא. אני מבקש, תסלח לי, אם אתה לא תהיה מודרך, על ידי איזשהו קונספט של עתיד, אתה לא יכול לעשות כלום. והסיבה שאתה לא כובש את הרצועה, זה שמנקודת מבט, אין לזה, אתה לא יכול לתת איזושהי תוכנית שכולל. אני מציע תוכנית, התוכנית שלי היא כן לספח את הרצועה. ואני רוצה לומר לכם, פייגלין חזר בו, זה לא משנה, לא למה אני מבלבל. בספר של פייגלין מופיעות שלוש אופציות שצריכות להינתן במקרה של סיפוח לתושבי השטחים. האופציה הראשונה היא, נו, מעמד של תושבים, זרים. האופציה השנייה זה סל הגירה נדיב, שבו ישראל תציע את האופציה והדבר השלישי הוא אזרחות כאופציה. נכון. זה כתוב בספר, זה כתוב בספר שלו, וזה אני לא מוכן, אתה תתכחש, אני רוצה לשמוע את ההכחשה שאתה לא מסכים לזה. לא, אני עומד מאחורי כל מה שכתוב בספר. אז אם אתה עומד מאחורי זה, אתה רוצה להגיד בעצמך. אוקיי, בסדר, אני אסביר. בסדר, אתה אסביר. עכשיו, אני חושב שאם פייגלין מקבל, אני מקבל את התוכנית הזאת. אני חושב שזו תוכנית טובה.
אני חושב שזו תוכנית טובה, אני חושב שזו תוכנית מבריקה אפילו, מזה שאני מקבל אותה, זה בוודאי שהיא מבריקה. זו תוכנית שיש בה תקווה לישראלים, יש בה תקווה גם לתושבי השטחים. היא תוכנית קשה, מפני שכל הדברים האחרים צריכים לעשות שם. לנקות, לפרז את השטח, לנקות אותו מגורמי טרור, ודנציפיקציה וחינוך מחדש, ואלף ואחד דברים שצריכים לקרות. אני לא נכנס לזה כרגע. אבל זו תוכנית שגם אפשר ללכת איתה לעולם. אפשר, וצריך, בסופו של דבר, ואני האחרון שרוצה להתחנף לאומות העולם, אבל אני רוצה תוכנית שהיא תהיה באיזשהו ממה דמוקרטית, ואני חושב שהתוכנית הזאת היא תוכנית דמוקרטית. ולכן אני הייתי באופוריה כל אחר הצהריים, משה פייגלין, עם כל הכבוד לך, והלילה אני כבר לא ישן, הלילה אני כבר לא ישן, אחרי מה ששמעתי לך אחריה, אבל נעזוב את זה כרגע. תכף אני אשב לך את הסתירות. אוקיי, אתה על העניין של סתירה, אם אני לא יכול ללכת עם זה, אני לא יכול ללכת, מה זה סתירה? עכשיו לגבי, אני רוצה לומר משהו גם לעדנה, שאמר כאן דברים מבחינתי בעייתיים מאוד. צריך להבין, אני גם חולק, אין כאן תחרות על אותה ארץ. אין כאן תחרות על אותה ארץ, אין כאן תחרות בכלל. יש אומה אחת שקיימת כאן, כרגע. אתם קוראים לזה, אני קורא לזה אומה ישראלית. ישות מדינית אחת. כל מי שרוצה להכחיד אותנו, הוא לא עושה את זה באקט לאומי. העובדה שאנשים רוצים להשמיד ישות לאומית שקיימת כאן, לא הופכת אותם לאומה, לא הופכת אותם למתחרים על הארץ. הם לא רוצים אותנו, הם גם לא שם, והם, זה משהו אחר, צריך להפריד בין, אין צד שני בקיצור. ושאת באה ועוד אומרת, שהם קיימים כאן מאות שנים, תשמעי, זה כבר יותר מדי. לא רק שהיינו, זה כבר יותר מדי. מאות, הם לא קיימים כעם, גם עכשיו, ובוודאי שלא קיימים מאות שנים. בוודאי שלא היו קיימים. לנו יש זכות היסטורית, ואני כאן עם זה, עם פייגלין, אבל אני כבר לא יודע איפה אני. יש לנו זכות היסטורית, על הארץ הזאת. וכן, אני אומר לכם את זה, המדינה היחידה בעולם שאי אפשר להשתמש בשם אלוהים, זה המדינה היהודית. זה חטא להזכיר כאן את אלוהים. כן, המדינה הזאת ניתנה לנו על ידי האל. וזה כתוב, וכל העולם המערבי יודע את זה. מפני שהעולם המערבי הוא תוצר של התנ"ך, ונמכרים מיליוני אקזמפלרים של תנ"ך כל שנה במשך מאות שנים. וכל מי שקורא את התנ"ך יודע שארץ ישראל ניתנה ליהודים. וגם האנטישמים הגדולים ביותר בשנים שנות הגלות אמרו יהודים לכו לפלסטינה, זה מה שהם אמרו, מפני שבמשך כל המאות השנים האלה לא היה כאן אף פעם עם אחר, לא היה כאן עם אחר, אני חוזר ואומר, והפיקציה הזאת שקוראים לה אומה פלסטינאית היא נוצרה כחלק מהטמטום שלנו, לא רק זה, גם טמטום, זה גם חלק אנחנו ויתרנו. אני כאן בעניין הזה עם פייגלין. כל המיתוס הזה של האומה הפלסטינאית, אנחנו במידה רבה יצרנו אותו בעצמנו, מפני שרצינו מדינה יהודית. וכאן אני מתנגד לב. רצינו מדינה יהודית, אז המצאנו את הלאום הפלסטיני, בשביל שיאפשר את הדבר הזה. ולכן אם אני חוזר, יש לנו הצדקה מלאה. עכשיו, לגבי הכיבוש, לגבי השטח, זה בנפשנו, זה צריך להבין. אין לנו אופציות אחרות היום. לא, מללא השתלטות על הגדה המערבית של ירדין, השתלטות צבאית, אזרחית, סביב הסיפוח, אנחנו לא נתקיים פשוט. אנחנו פשוט לא נתקיים. אז זה לגבי העניין. משה, בוא נעצור פה. אוקיי. אחי היצחקי, 10 דקות מקסימום, כן. קדימה. לא שומעים, תפתח מיקרופון, לא שומעים. כן, my mistake. קודם כל ערב טוב לפורום, אני עוקב אחריכם הרבה מאוד זמן, אבל פעם ראשונה שאני משתתף בו, ואני רוצה באמת להעמיד את הדיון, אני אשתדל, לפי עניות דעתי קצת על קרקע המציאות, כי האמירה גם של משה פייגלין וגם של משה ברנט, היא פשוט ביטוי לאיזושהי תקווה הזויה, שאין לה שום בסיס ריאלי ואפשרות ריאלית למימוש, ואני גם יעזור קצת לעדנה אם אני יכול לגבי השאלה של שאלת שתי המדינות לשני עמים. אנחנו נמצאים כרגע 9 חודשים אחרי טראומה לאומית קשה מאוד, ואי אפשר לנהל את המדיניות הציונית ארוכת הטווח על בסיס של טראומה.
טראומה זה דבר קשה מאוד, זה דבר שצריך להבין איך הוא קרה, ואחר כך צריך להשתחרר מהטראומה ולחזור למסלול הציוני, ההיסטורי, הבריא והנכון, שיצר כאן את הפלא הזה שנקרא מדינת ישראל ציונית, ליברלית, יהודית, אני אגיד מילה על המילה יהודית, ולא להשתעבד על רקע הטראומה שאנחנו נמצאים ללאומנות הזויה מצד אחד, ולמצב שבו אנחנו מתכחשים לעובדת מציאות שאי אפשר להתכחש לה, שבין הירדן והים היום יש שני עמים. לא היום וגם לא מאתמול, מראשית התנועה הציונית היה ברור שיש כאן אוכלוסייה ערבית שהלכה והתגבשה במבנה לאומי במקביל לתנועה הציונית, וההתכחשות לעובדה שיש בין הירדן והים שני עמים, זה סוג של עצימת עיניים שחלקה נובע מאמונה תיאולוגית שאין מקומה בציונות המודרנית, וחלקה נובע מטעות. ולכן היו וישנם מנהיגים שאני לא מזלזל ביכולת האינטלקטואלית ובפטריוטיות הציונית שלהם, הציעו פתרון שנקרא שתי מדינות לשני עמים, ושני מנהיגים שאי אפשר לזלזל באף אחד מהם, שניהם קוראים להם אהוד, גם אהוד ברק וגם אהוד אולמרט, הציעו מפת חלוקה של ארץ ישראל בין הירדן והים, שהמפה הזאת תיקח בחשבון, וזה חשוב מאוד להגיד, את צורכי הביטחון של מדינת ישראל באופן בלתי מתפשר, ויחד עם זה הכרה בעובדה שיש לנו עם שכן, והוא יוותר, והוא כבר מוותר, לפי עמדתו של אבו מאזן, שזה עוד דבר מאוד מעניין, שאף אחד מכם במשך שעות ארוכות של דיון, לא הזכיר את העובדה שיש מחלוקת בציבור הלאומי הפלסטיני, ויש את הרשות הפלסטינית שמסייעת ביטחונית לישראל, ויש שיתוף פעולה ביטחוני וכל הנהגת זרועות הביטחון בישראל, שהיום אנחנו לא אוהבים אותם בגלל הטראומה, כולם כאחד מודים בשיתוף הפעולה הביטחוני עם הרשות, בתרומה של הרשות לפעולה נגד אלמנטים של חמאס וג'יהאד ביהודה ושומרון, בשיתוף פעולה מלא איתנו, ולכן ברור שכל הדיון כאן הוא בעצם דיון שצולע על רגל אחת, כי אין לו את הרגל הפוליטית האמיתית שעומדת כרגע מולנו, וזה לא התחיל אתמול. הוויכוח על השאלה האם השטחים יהיו שטחי סיפוח בתפיסה תיאולוגית או תפיסה פוליטית של נצח סכסוך מיסודם של אנשים כמו דיין ופרס, או האם השטחים יהיו שטחי מיקוח אם וכאשר תהיה הנהגה שתהיה מוכנה להסדר שלום איתנו, מיסודם של אנשים כמו יגאל אלון, ששמו לא מוזכר פה שעות ארוכות, וכמובן רבין אחריו, ואחר כך גם אהוד ברק וגם אהוד אולמרט. כך שכל הדיון כאן הוא כאילו דיון שעומד על רגל אחת, כי אין לו את הרגל הפוליטית המשלימה שלו. וזה כמובן גם נוגע היום למצב ברצועת עזה. אני מתפלא לך, אתה הקשבת לחיים מסה? כן. מה שאתה אומר, חיים מסה כל הזמן אמר. רק בלי להזכיר את המילה. אז כדאי לך, אם הקשבת, תתייחס. אם לא הקשבת, כן, אני מתייחס. אז אל תבקר דברים שאתה לא יודע. לא, אני מתייחס בהחלט. אני לא זוכר שחיים מסה הזכיר את השם יגאל אלון. אני גם לא זוכר שדן סיון הזכיר את השם, ואף אחד מהם לא הזכיר את המאבק שהתחיל מיד אחרי 67. אבל למשל, אתה לא הזכרת שיצחק רבין ברח משדה הקרב, מוכה הלם. אנחנו כרגע לא מדברים על האיכויות. אתם הסתרתם את זה, ונתתם לאדם מוכה הלם לנהל את המדינה. אורי, רגע אחד. אנחנו כאן לא מדברים על האיכויות הקרביות של רבין, האם הוא יכול היה לראות את הלבן בעיניים או לא. מנהיג פוליטי לא צריך להיות חייל כמו טפר או כמו רפול או כמו אריק שרון. ממנהיג פוליטי נדרשות תכונות אחרות. את רבין אולי לא הייתי ממנה כחייל חוד בסיירת מטכ"ל, אבל זה לא הדיון שלנו כרגע. עכשיו לגבי העניין של רצועת עזה. מהיום הראשון של המבצע הצבאי והכניסה הקרקעית לרצועת עזה, עומדת השאלה האמיתית שלא עולה כאן לדיון בכלל, להכניס
את הקואליציה הבינלאומית בהנהגת ארצות הברית, ערב הסעודית, האמירויות, במיליארדים של דולרים, עם הרשות הפלסטינית שמוכנה לזה ורוצה את זה, בתנאי שהיא לא תהיה חייל שכיר של ישראל, אלא ייפתח אופק מדיני לפתרון אמיתי של התנועה הלאומית הפלסטינית, ומי שבולם את התהליך הזה באופן שיטתי 9 חודשים זה ביבי, שלא מוכן בשום אופן לדבר על היום שאחרי. עם הביבי הזה תפסיקו כבר, תשמע, אני לא הפרעתי לך, אני מבקש שלא תפריע לי, בבקשה. אני מבקש לדבר לדברים, אני אומר את האמת. יכול להיות שלא נעים, יכול להיות, עזוב אותי עם בחירות. יכול להיות שלא... עצי, מספיק. יכול להיות שלא נעים לשמוע, אבל מי היום הראשון... אני רוצה שתבוא, אם תרצה, אליי הביתה בכבוד. אין בעיות, גם אתה מוזמן אליי. עצי, תירגע. השאלה של... אחי, אתה צריך לסיים. אין בעיה. מעניינים, אבל... ניצחון... לא. עצי, מספיק. לא. ניצחון... על החמאס יש לו רק פירוש אחד, שלטון פלסטיני אלטרנטיבי שמוכן למסע ומתן עם ישראל, ולכן זה הייתה גם ההתבטאות היום, לפני יומיים, של צחי הנגבי, וההתבטאות של דובר צהל, שצהל דורש דיון רציני על הסדר מדיני, צהל את המלחמה תימשך. מי זה צהל שידרוש, אלוהים אדירים? מה זה צהל דורש? בוא אני אסביר לך. משה, תן לי לנהל את העניין. הקצונה... אחי, צריך לסיים. אני משפט אחרון. אנחנו בכל את המשפט, אנחנו בדרום אמריקה. משה, אל תפריע. צהל דורש. אין בעיות. הקצונה הבחירה של צהל מבינה שבלי מהלך, אני רוצה לגמור את המשפט, ואחר כך... תן לי לגמור את... זה לא שטויות, אני בטוח שזה לא שטויות. אותם אנשים שגרו בשביעי באוקטובר לשיתוק, אתה משתמש בהם כאסמכת על סמכמה, תתבייש. באמת, הם דורשים. תרשה לי לסיים, את הדרישה הזאת הציגו, את הדרישה הזאת הציגו לא רק אנשי צבא, אלא גם מדינאים בכירים ביותר, כאשר ברור שמתנהל מאבק, שאתה לא יכול להכחיש אותו פצי, אפילו שלא נעים לך, על השאלה, האם יהיה הסדר מדיני ברצועה, כי כל עוד אין הסדר מדיני, אי אפשר להכריע את החמאס כתנועה אסלאמיסטית רעיונית. רק הרשות הפלסטינית, כאשר היא תקבל את הכוח המתאים מישראל, ולא תחלש על ידי ביבי, היא תוכל ללכת על הכיוון. פסי, תפסיק כבר, די! אני אפור להזכיר את השם ביבי פה, בסדר? מי היה לדבר על האדם הזה? ברור. ברור, טוב, אצי, אלישע, אצי מספיק, אלישע, סכם את הדיון. טוב, אני מתכוון ללכת בעקבות פאצי ולדבר על בעיה של הצבא ובעיה של המלחמה, אבל לפני זה כמה הערות קטנות. א', אני לא אחזור על דברים שמשה פייגלין אמר ואני מסכים. דבר שני, לחיים, רצח רבין היה מתנה הכי גדולה לאנשי אוסלו, לא ניצלתם את זה, למה? מי שעושה תוכנית מנותקת מן המציאות, תמיד יתאכזב, אין שום סיכוי. עכשיו לעדנה. מה, לא הבנתי. לא צריך את פופר, יש לנו תרבות תלמודית שעולה על פופר בהרבה מאוד לגבי הבעיות שלנו. עכשיו לגבי הדובר האחרון, אחיה, אין שני עמים, תקשיב למזרחנים ולא ל... הלומי השטויות שהלכו לאוסלו. עובדה שערבים בחברון לא יצא לתת ערבי בשכם, זה סימן שאין כאן עם, יש כאן שבטים. א', ב', הייתה כאן חלוקה עד ה-5/6/1967, היא כשלה, לא חוזרים על דבר כזה, תשאל את איינשטיין. כל השיתוף עם הרשות הפלסטינית, תקשיב למזרחנים, אין שום הבדל בין האדון שיושב ברמאללה לאדון שיושב במנהרות בעזה.
זה לא נכון. לא, אין שום הבדל. אחיה, אל תן לי, אחיה. יש הבדל. אחיה, הוא רק כאשר זה אותו הבדל. אמרת את שלך תהיה בשקט. איזה דבר. עכשיו, אף אחד לא יפתור את הבעיה עלינו. האמריקאים נכנסו במקומנו בבירות, וברחו אותו חודשיים עם זנב בין הרגליים. תשכחו מהדברים האלה. עד כאן הערות. עכשיו, מה שרציתי להגיד קודם. א', אני חוזר כמו קאטו על הדרישה, שהמטכ"ל יעוף היום. היום. יש נתק בצבא בין הדרג המסתער לבין המטכ"ל, והכנס שהיה ביום רביעי שעבר, אין דבר יותר ברור מהדבר הזה, יש חוסר אמון מלמטה כלפי הפיקוד העליון, ויש חוסר אמון בין הדרג המדיני שמייצג אותנו, שהוא הריבון, לבין הפקידים שנקראים קצינים, שצריכים למלא את דברי את ההוראות של הדרג הנבחר. יש היום הפיכה צבאית שנעשתה בהדרגה, במשך שנים. זה התחיל 1981. תקשיבו להקלטות של אורי עם רונן איציק, ותקשיבו להקלטה של אורי עם צבי ויינברג, נכון צבי שמו? ויינברגר. ויינברגר. הכל שם מסודר וכתוב, ואני לא צריך לחזור על זה. עכשיו, אנחנו זקוקים לניתוח החלפת ראש. כן, אפשר לעשות את זה באמצע מלחמה. היה כבר רמטכ"ל שהוחלף באמצע קדנציה, שקיצרו לו את הקדנציה. זה היה הרמטכ"ל השלישי בצה"ל. ההחלפה הזאת היא כרגע המבחן העיקרי של ראש הממשלה. והוא לא יעשה את זה אם אנחנו ניתן לו את התמיכה. אם לא תהיה תמיכה ציבורית גורפת. אבל המצב הנוכחי הוא בלתי אפשרי. סעיף שני, מתרבות הידיעות שמופיעות כל יום, שבשבעה בחודש ובשישה בחודש, הייתה רשלנות שאיננה תמימה. ואני אנסח את זה מאוד בזהירות. הפיקוד העליון כשל כשל כל כך גדול, שאי אפשר אפילו לתת אמון במילה אחת שלו. אנשים כאלה צריכים לעוף באותו יום, כמו שאמר משה וכמו שאמר פצי. אי אפשר לנהל מלחמה עם אנשים כאלה. עכשיו, הרמטכ"ל לא מראה נכונות התחקירים משכנעים. עובדה מה שהוא עשה אתמול, שהוא מינה את הפקידה שלו בתור מנהלת של התחקירים. בעצם, יש כאן בעיה. לא רוצים לחשוף עובדות. לא רוצים לחשוף את המצב שהוא מצב שהביא אותנו לקטסטרופה שאנחנו נתאושש ממנה. אנחנו נחזיק מעמד. כי למה? יש לנו דור שלישי שהוא מסוג אחר לגמרי. שהוא מוכן לעשות הכל למען המפעל הציוני. נקודה שלישית. יש כאן דיבורים על תעצרו, תבנו צבא, ואז תלחמו. והאיסלאמיסטים, הם יחכו לכם בשקט. הם יעשו טובה. הם יראו רקטה אחת ליום, לא יותר. לא, זה לא הולך. תבינו, מערכות מוכרעות במישור התודעה. והתודעה של האיסלאמיסטים היום, והם נמצאים במנהרות בעזה, במנהרות בדרום לבנון, במיליציות בסוריה, בירדן, ביהודה ושומרון, שאין שום הבדל בינם לבין החמאס, בתוך מדינת ישראל, בתימן, בעיראק, ואפילו במצרים. כל העולם המוסלמי הקרוב, אני לא מדבר על חצי מיליארד מוסלמים, אני מדבר על השכנים, כולל הרחוקים, שזה איראן, שאין להם סכסוך קרקעי איתנו, יש להם סכסוך עם הקיום של היהדות. עכשיו, לא עם היהדות, אלא עם העובדה שהיהודים הם ריבונים בשטח שהיה איסלאמיסטי. אין לזה פתרון חוץ מאשר בכוח. עכשיו,
אם אנחנו לא משלימים כיבוש עכשיו, אנחנו נקבל סלח הדין חדש. האדון סינואר יהיה סלח הדין, ואתם לא מבינים איזה עוצמה זה בעיני המוסלמיסטים, כי אתם לא מבינים את החשיבה הדתית, שזה החשיבה שלהם. ולכן אנחנו נגרום לכך שכולם יתכנסו תחת דגלו בטורבו, ואז כפר סבא, משה, כפר סבא תהיה בריבה בחזקת עשר. כבר היום אתה בסכנה אדירה. ואכן, אני מנסה לשכנע אותי, אני לא מבין. זה יותר יסודי ביהודה ושומרון. אתה אומר לי את זה? כן, אני אומר לך את זה. אבל אני אומר לך, משה, אתה אלף פעם בזה. אתה מאיים עליי בזה, טוב. לא, לא, אמר לך זה כתושב כפר סבא, לא? אתה אומר כל הזמן שכפר סבא זה בסכנה, וראש העיר אמר שהוא בסכנה. אני אומר שזה נכון, זה נכון מאוד. והפסקה של הלחימה עכשיו, עם כל מיני ניירות מנוסחים יפה, משמעותה שצלח הדין הגיע לכאן. וכאן הם רואים אותנו, הם רואים אותנו כמו הצלבנים, אבל יותר גרוע. המודל שלהם הוא ה-FLN והצרפתים. הם מאמינים שכמו שה-FLN הצליח לגרום לכך שמיליון וחצי צרפתים עזבו את אלג'יריה, נטשו את בתיהם והפליגו לצד השני של הים התיכון, הם מאמינים שהמודל הזה יקרה גם כאן. ומה שיותר גרוע, לי נאמר בפגישה ב-1989, בפגישה במכון ללימודים אסטרטגיים של אוניברסיטת תל אביב, בראשותו של האלוף במילואים אהרון יריב, שאנחנו רואים את עצמנו כמו הצרפתים באלג'יריה, וזה הרעיון של אוסלו. זה דבר מסוכן. ואת זה, לכן אני אומר, חייבים ואין ברירה, עם הצבא הקטן ועם כל הקשיים, להכריע את הקרב עכשיו, ולא לדחות את זה עד שהחברים בעבר לקו יסכימו לתת לנו מלחמה קטנה במשך שנתיים שנבנה את הצבא. צריך לבנות את הצבא תוך כדי תנועה, כמו שעשה בן גוריון ב-48. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.